חיים משותפים ליהודים וערבים בארץ ישראל פלסטין, במסגרת קונפדרציה אזורית ועל בסיס שוויון מלא בזכויות האדם ובזכויות הפוליטיות של בני שני העמים. הזכויות הלאומיות והקולקטיביות של בני שני העמים לא יהיו תלויות בשאלה אם הם בני רוב או מיעוט במרחב. הכרה ועידוד, הערכים התרבותיים השונים של בני שני העמים ופיתוח יחסי ידידות ביניהם. ציונות רוחנית. היהודים הם עם בעל זכות להגדרה עצמית על בסיס המסורת שלו. יש חשיבות גדולה להכרת המסורת היהודית ולמידת ההיסטוריה והתרבות היהודית כבסיס איתן לכינון קהילה לאומית כאן, בארץ ישראל. מבנה חברתי קהילתי, קהילה של קהילות אוטונומיות. שוויון כלכלי ומדינת רווחה, התנגדות עקבית למעורבות של מעצמות, ברוני און ותאגידים רב-לאומיים במזרח התיכון, מאבק משותף עם אזרחי מדינות ערב השכנות להשגת המטרה.